מתחילים מבועטים לי לתחת שתי חברים, אז אני מראה לכם את זה עכשיו. רגע, תפעיל מה אתה תגיד מהתחלה. יש 20 לייקים בסרטון של שתינו, אני גם בועט להם לתחת. אוי, שיט! ויש לו בעיטה צריכה לחזקות. אז חבר'ה, הוא מתחיל בבעיטה הראשונה. תסתכלו, הוא מתחיל בבעיטה הראשונה. והנה דן. לא! מנסה לפתחת. הוא לא החטיף לו בתחת! איזה גול! הוא לא החטיף לו בתחת! איזה גול! עכשיו אני בועט. טוב חברים, בסוף יצא גול יפה במקום. שווה. אז עכשיו חברים, ראיתי שזה לא מגיע לי, אז אני גם בועט להם. טוב חבר'ה, עכשיו אנחנו לא הולכים לעשות את 20 לייקים וזה, אנחנו בועטים עכשיו. באמת לראות שמגיעים. בועטים לילדה שבתחת עכשיו. לאדוני, תגיד להם לשים סאב. שימו סאב. טוב, תביא הסאב. אוקיי. חבר'ה, אנחנו מצלמים לכם את הבעיטות הכי טובות במדינת ישראל. שימו עוקב ולייק, זיינת, אתה תשרוד, יאללה, אתה תשרוד. שימו עוקב ולייק, וזה יפגע לו בול בתחת, אני מבטיח לכם. אוקיי. אתה לא כל הזמן אתה מבטיח נכון. הלאה, יאללה. חבר'ה, הנה דן, בועט לו. יואו, כמעט פגע לו בראש. כמעט בראש. שימו עוקב וזה יפגע לבן אדם שפה בתחת. מה זה לא? אני עכשיו מראה לה. זה יפגע לא בתחת. לא, זה יפגע בתחת.